שלום תלמידים, מה שלומכם? אני המורה מרי שער. אני מדריכה לשפה העברית. היום אנחנו ממשיכים ולומדים מרחוק. אנחנו לומדים סיפור מאוד מעניין, מעשה בשני דליים. את הסיפור, אנחנו קודם כל מאזינים לסיפור, אחר כך קוראים חלק ממנו ופותרים שאלות בהבנת הנקרא. אז הסיפור שלנו, מעשה בשני דליים. אתם צריכים להכין לשיעור צבעים, מספריים, דבק, מחברת ועיפרון. יש לכם כמה שניות להביא את הדברים האלה וגם להביא את הספר מדברים בעברית לכיתה ה'. אז אחרי שהבאתם את הדברים, אנחנו מאזינים עכשיו לסיפור מעשה בשני דליים, ואחרי ההאזנה אנחנו נדון בשיעור הזה, בסיפור, ונקרא אותו עוד פעם. אז מעשה בשני דליים, עכשיו תאזינו בבקשה לשיעור. מעשה בשני דליים. לפני שנים רבות חי בהודו איש ושמו ארמן. בכל יום לקח ארמן שני דליים והלך לנחל להביא מים. כשהוא חזר, הוא הלך לבית של דילקוש, האיש העשיר ביותר בכפר. דילקוש לקח את המים ונתן לארמן קצת כסף. שני הדליים של ארמן נראו דומים, אבל באחד מהם היה חור קטן, והמים טפטפו ממנו. בכל יום, כשארמן חזר לכפר מהנחל, היה דלי אחד מלא מים, והדלי השני היה כמעט ריק. דילקוש אמר לארמן, אתה יכול להביא הרבה יותר מים כשאתה הולך לנחל. אתה צריך דלי חדש. הכל בסדר, אמר ארמן וחייך. עכשיו אנחנו ממשיכים ומאזינים לעוד חלק. השכנים של ארמן אמרו, אתה סתם מבזבז מים. למה אתה לא קונה דלי חדש? זה לא יקר? הכל בסדר, אמר ארמן וחייך. האישה של ארמן, דיה, אמרה, אתה עובד קשה, אבל דילקוש נותן לך רק קצת כסף, כי אתה מביא לו מעט מים. אתה צריך דלי חדש. הכל בסדר, אמר ארמן ושוב חייך. אז עכשיו, אחרי שהאזנתם לסיפור, אנחנו מתחילים בתרגילים בהבנת הנקרא. אתם קוראים את המשפטים שמופיעים, ואחר כך אתם כותבים אם זה נכון או לא נכון. אז המשפט הראשון, שני הדליים היו של ארמן. מה אתם חושבים, האם זה נכון או לא נכון? אז נכון, שני הדליים היו של ארמן. המשפט השני, הדליים היו גם דומים וגם שונים. מה אתם חושבים? לפי הסיפור שהאזנתם לחלק הראשון שלו? נכון, התשובה שלכם נכונה. הדליים היו גם דומים וגם שונים. הם היו שונים מפני שבדלי אחד היה חור קטן. המשפט השלישי, ארמן לא קנה דלי חדש. כי הוא יקר. כן, זה לא נכון. ארמן לא קנה דלי חדש, לא מפני שהוא יקר, אלא אחר כך אנחנו נדע למה הוא לא קנה דלי חדש. הייתה לו מטרה אחרת. בשני הצדדים של הדרך,
צמחו פרחים. לא נכון. רק בצד אחד של הדרך צמחו פרחים, ועכשיו נדע למה. המשפט החמישי, בכל פעם שארמן הלך לנחל, דיה באה איתו. כפי שהאזנתם לסיפור, המשפט הזה לא נכון. דיה הלכה איתו רק פעם אחת. המשפט השישי, דיה התרגשה כשראתה את הפרחים. נכון, המשפט הזה נכון. דיה התרגשה מאוד כשראתה את הפרחים. יופי, אז אנחנו נעבור לעוד חלק. עכשיו אתם תענו על השאלות, מי זה דלקוש? ולמה ארמן הולך לבית של דלקוש? אז תחשבו קצת, מי זה דלקוש? ולמה ארמן הולך לבית שלו? כן, אז דלקוש הוא האיש העשיר ביותר בכפר. וארמן הולך לבית של דלקוש, הוא לקח את המים ונתן לארמן, כי דלקוש נותן לו קצת כסף תמורת המים. אז ארמן הולך לבית של דלקוש, מפני שדלקוש לוקח את המים ונותן לו קצת כסף. עכשיו אנחנו מאזינים לחלק השני, ואנחנו מנסים לדעת איך ארמן יתנהג. האם הוא יקנה דלי חדש? האם הוא ישאיר את הדלי הישן למרות שיש בו חור והוא מטפטף מים? אז בואו נאזין לחלק השני. דיה שאלה את ארמן עוד הרבה פעמים למה הוא לא קונה דלי חדש. בסוף אמר לארמן, אם את רוצה לדעת למה, את יכולה לבוא איתי היום לנחל. ארמן ודיה התחילו ללכת בדרך לנחל. בצד אחד של הדרך היו רק אבנים וחול, אבל בצד השני היו פרחים יפים וצבעוניים. כשדיה ראתה את הפרחים, היא התרגשה. כל כך יפה כאן, היא אמרה, אבל למה יש פרחים רק בצד הזה של הדרך? עכשיו אנחנו ממשיכים ומאזינים לחלק האחרון. ארמן חייך ואמר, זה הצד של הדלי עם החור. בכל יום, כשאני חוזר מהנחל, המים מטפטפים מאחור על האדמה, וככה הפרחים יכולים לגדול. כשאני הולך בדרך ורואה את הפרחים היפים, הלב שלי שמח, ואז הדרך הארוכה והקשה נראית לי קצרה וקלה יותר. דיה הסתכלה על ארמן והחיכה. עכשיו את מבינה אותי? שאל ארמן. כן, אמרה דיה. עכשיו אני מבינה. יופי תלמידים, אני מקווה שהאזנתם לסיפור ונהניתם מהסיפור היפה הזה. עכשיו אנחנו ממשיכים ועונים על השאלות בהבנת הנקרא. למה הדלי היה כמעט ריק? אז מה אתם חושבים? למה הדלי היה ריק? כי הדלי היה קטן יותר? או מפני שהמים טפטפו מהחור שהיה בדלי? או כי הדלי היה כבד מדי? מה אתם חושבים? יופי, התשובה שלכם נכונה. הדלי היה כמעט ריק כי המים טפטפו מהחור שהיה בדלי. אז עכשיו אנחנו עוברים לסוף הסיפור ורוצים לדעת למה דיה אמרה, עכשיו אני מבינה. מה היא הבינה? מה אתם חושבים? מה דיה הבינה? יופי, נכון. דיה הבינה כשארמן הולך בדרך ורואה את הפרחים היפים, הלב שלו שמח, ואז הדרך הארוכה והקשה נראית לו קצרה וקלה יותר. אז יופי, ארמן כל הזמן ניסה להשתמש בדלי הזה עם החור ולא לקנות דלי חדש, מפני שהוא היה שמח, הלב שלו היה שמח כשהוא רואה את הפרחים, והדרך הארוכה והקשה נראית לו קצרה וקלה יותר. יופי, אנחנו עוברים
לשלב השני. עכשיו אנחנו רוצים ללמוד את ההפכים. בטקסט הופיעו הרבה הפכים. אנחנו רוצים למצוא בטקסט את ההפכים של המילים הבאות. אז עכשיו, השלב הזה, לומדים את ההפכים, מצאו בטקסט את ההפכים של המילים הבאות. דוגמה, ההפך של קצת, הרבה. אז בואו נחפש, הספרים לפניכם, נחפש מה ההפכים של המילים הבאות. מה ההפך של מלא? מה ההפך של המילה עצוב? מה ההפך של ישן? המילה ארוכה? מה ההפך של המילה קשה? ומה ההפך של המילה אני? אז אתם מחפשים בטקסט, בסיפור שלמדנו, ומנסים למצוא את ההפכים. כן, תלמידים. יופי. התשובות שלכם שההפך של קצת הוא הרבה. ההפך של המילה מלא הוא ריק. יופי. עצוב, ההפך שלה שמח. ההפך של המילה ישן, חדש. אז בסיפור הופיע דלי ישן, והוא היה אמור לקנות דלי חדש. ארוכה, ההפך שלה קצרה. הדרך הייתה ארוכה, או שהדרך הייתה קצרה. קשה, ההפך שלה קלה. העבודה שלו הייתה קשה או קלה. וההפך של עני, עשיר. ארמן היה עני ודלקוש היה עשיר. אז אלה ההפכים שהופיעו בטקסט. עכשיו אנחנו עושים עוד תרגול, תרגול נוסף בהבנת הנקרא, ואתם כאן מביעים את דעתכם. האם אתם מסכימים עם הילד שאומר, אני חושב שארמן לא היה בסדר, הוא סתם בזבז מים, או אתם ממשיכים, או שאתם מסכימים עם הילדה שאומרת, לדעתי הוא לא בזבז מים, כי צמחו שם פרחים יפים. אז עכשיו אתם מביעים את דעתכם וכותבים במחברת, אחרי שקראנו מה הילדים אומרים. אתם, מה אתם חושבים, עם מי אתם מסכימים, והסבירו למה. אתם יכולים להתחיל את התשובות, אני חושב ש, או אני חושבת כמו, ותציינו למה. אז יש לכם זמן לתרגול נוסף. עוד פעם, אני חוזרת על ההוראות של התרגיל, כתבו במחברת. קודם כל, קראו מה הילדים אומרים. ומה אתם חושבים? עם מי אתם מסכימים? עם הילד או עם הילדה? ואתם תסבירו גם למה. למה אתם מסכימים עם הילד, או למה אתם מסכימים עם הילדה? אתם יכולים להתחיל לפי מבנה המשפט שציינתי עכשיו. הילד אומר, אני חושב וכי, והילדה אומרת, אני חושבת כמו מי ולמה. אז כמו מי אתם חושבים, עם מי אתם מסכימים? כן, נכון, אתם חושבים, חלק מהתלמידים אומרים שארמן לא היה בסדר, הוא סתם בזבז מים. הוא היה חייב לקנות דלי חדש ולשמור על המים, ואז הוא היה מוכר אותם לדלקוש ומרוויח יותר כסף. נכון, אני חושבת שזאת תשובה מתאימה. חלק מהתלמידים ענו ואמרו שהם חושבים שארמן, לפי דעתם, לא בזבז מים, כי שם צמחו פרחים יפים, וזה עזר לו להרגיש שהוא שמח והדרך קלה ולא קשה. אז יש תלמידים שחושבים כמו הילדה, והם אומרים שארמן לא בזבז כסף, כי שם צמחו פרחים יפים. יופי, כל הכבוד. עכשיו אנחנו עוברים לעוד תרגיל, איך אנחנו יכולים לחסוך במים. בחרו במילה הנכונה. אז עוד פעם, בתרגיל הזה אנחנו רוצים לדעת
איך אנחנו יכולים לחסוך במים. יש לכם כאן מילים, ואתם תבחרו את המילה הנכונה שמתאימה למשפט. אז המשפט הראשון, אנחנו יכולים לעשות מקלחות קצרות או ארוכות? מה אתם חושבים? יופי. כן, אנחנו יכולים לעשות מקלחות קצרות. וככה אנחנו יכולים לחסוך במים. המשפט השני, אנחנו יכולים לנקות את הבית עם הרבה מים או עם מעט מים. כן, אנחנו יכולים לנקות את הבית עם מעט מים ולא להשתמש בהרבה מים ולבזבז הרבה מים. יופי. המשפט השלישי, אנחנו יכולים להשקות את הגינה יותר פעמים בשבוע או פחות פעמים בשבוע. מה אתם חושבים? ותזכרו שאנחנו רוצים ללמוד איך לחסוך במים. אז כן, עניתם נכון. אנחנו יכולים להשקות את הגינה פחות פעמים בשבוע. וכך אנחנו חוסכים מים ולא מבזבזים הרבה מים. תודה לכם על התשובות. עכשיו אנחנו קוראים מה דעתם של הילדים, מה הם חושבים, מה הם כתבו בהודעות, מה הם שמעו. והכותרת כאן, לא מבזבזים מים. שימו לב למילים, הזכיר, להזכיר, במענה ذكره, מתקלח, להתקלח, במענה יסתחמו, חוסך, לחסוך, במענה יוופר. אז מה הילדים כתבו פה בהודעות? או איזה הודעות הם קיבלו? היי, קיבלתי הודעה מאמא שלי. גם אני, מאבא שלי. מה הוא כתב לך? הוא הזכיר לי לא לבזבז מים. הוא שולח לי הודעות כאלה כל יום. היי נועם, אתה זוכר שאנחנו נוסעים היום לחתונה? אתה צריך להתקלח. עכשיו, אני מזכיר לך מקלחת קצרה. צריך לחסוך במים. אז זאת ההודעה שנועם קיבל מאבא שלו. הילד השני אומר, אבא שלך מצחיק. כן, אבל הוא באמת צריך להזכיר לי לחסוך במים. כי אני לא זוכר שאני צריך לחסוך במים. אז זאת ההודעה שקיבל נועם מאבא שלו, והוא מזכיר לו, לא מבזבזים מים. עכשיו יש לכם משימה. במשימה הזו אתם ממשיכים ועונים על המשימה. הסיפור מעשה בשני דליים מתחיל במילים לפני שנים רבות. מה דעתכם? גם היום יש בעולם אנשים שהולכים עד לנחל להביא מים. מה אתם חושבים? האם היום, לפי דעתכם, יש עדיין בעולם אנשים שהולכים עד לנחל להביא מים? אז תחשבו לכם, יש לכם 5 דקות, ותתחילו לפתור בבקשה את המשימה הזו.
יופי תלמידים, עשיתם עבודה נהדרת. נכון, היום יש בעולם אנשים שהולכים עד לנחל כדי להביא מים. למשל באפריקה אין להם, בחלק מהמקומות אין שם ברזים ואין מים בבתים, אז הם עושים עבודה קשה והולכים עד לנחל כדי להביא מים. תודה לכם על התשובות. אני מקווה שלמדתם ונהנתם. אנחנו נתראה בשיעור השני. יש לנו עוד שיעור היום, עוד סיפור על שני שכנים. אז אנחנו ממשיכים הלאה עם הסיפורים. תודה לכם. ביי. להתראות.